מזינים יקרים, פרשתנו פותחת בפסוק, ויער בלק בן ציפור, כל אשר עשה ישראל האמורי, ויקר מואב מפני העם, ויקר צמואב בבני ישראל. בואו נשים לב לחלוקת הפרקים פה. תדעו, חלוקת הפרקים בתנך היא לא שלנו. היא חלוקה זרה, שזה נזיר נוצרי לפני 800 שנה, עשה את זה לפי שיקול דעתו, ועד היום כל הפסוקים בתנך רושים לפי החלוקה הזאת, למרות שהיא הרבה מקומות סוטה מהחלוקה המקורית שלנו, ואומרים, יש גם מגמות. למשל, אצלנו הפסוקים שקראתי הם פסוק ב' של פרק כף. מה זה, זה, זה לא תחת הפרק. בחלוקה שאותו נזיר שחלק מדחה היא מודפסת בכל התנכים בעולם, הפרק כף מתחיל פסוק קודם. הפסוק האחרון של פרשה הקודמת. הפסוק האחרון של פרשה הקודמת היה, וייסעו בני ישראל, ויחנו בערבות מואב, וכאן מתחיל פרק כף ב'. ובכן, אותו נוצרי לקח את הפסוק האחרון של הפרשה הקודמת, וניתק אותו מהפרשה הקודמת, ופתח פה את פרק כף ב', בעוד שאנחנו שייך את הפסוק הזה לפרשה הקודמת, והפרשה את בלק מתחילה ויער בלק מציפור. רבותיי, יש כאן מגמה. אותו מי שחלק, מה עושה? הפרשה מתחילה לא בבלק, היא מתחילה בנו, וייסעו בני ישראל ויחנו בגבולות מואב. ואחר כך הבלק רב. כלומר, הוא רוצה להאשים אותנו, שהמסע שלנו, זה שחנינו בגבולות מואב, הם ירדים ליריחו, עשו הם ירדים ליריחו, זה בכלל בצפון מואב, זה כבר ירדים ליריחו, זה כבר, אני לא יודע אם זה גבול מואב, אני לא במקום אחר בכלל. רחק, רחוק, רחוק ממואב עצמה. אבל הוא רוצה לדעת, אני פעם, שזה שחנינו שם, מעבר ירדים ליריחו, לרמות מואב, זה הייתה, זה גרם לכך שבלק חשש פנים. אנחנו יכולים לדעת אחרת. אנחנו בכלל לא התייחסנו למואב. באנו בכלל, עקפנו את אדום ומואב ועמון, וכל המלחמה הייתה עם שיחון לחייבורי. אז הוא אומר את זה. ויער בלק בן ציפור את כאשר עשה ישראל האמורי. ולכן בהפטרה של אתמול, הדברים נאמרו בצורה ברורה די יפתח, שגם הוא לא יתלם לחם גדול כידוע, אבל חומש ידע. והוא אומר, יפתח, אומר את זה למלך מהמון, הוא אומר לו כך, אומר, וישלח מלאכים, אני אומר לך מהמון, דברים גם לא, כמה יפתח, לא לקח ישראל את ארץ מואב, כי בעלותם מצרים, אלה זה במדבר, עד ים סוף, וקדשה, ויש להם מלאכים מלך אדום, ולא אהבה, ויש עשו לקדש, ואלה במדבר, ויעשו את ארץ אדום, ואת ארץ מואב, ויבוא מזרח שמש לארץ מואב, עקפנו את מואב, ובאנו ממזרח שמש למואב, ויחנו בעבר ארנון, לא בא בגבול מואב, כי ארנון גבול מואב. וישלח ישראל מלאכים לסיחון. סיחון היה אמורי, לא מואבי, לא אמוני, והוא כבש חלקים ממואב ואמון, איתו, שהוא היה אמורי, איתו לחמון. הייתה כאן מגמה ברורה. אמנם, בהבטחה האלוקית לאברהם אבינו, ארץ ישראל הגדולה ניתנה מים סוף עד ים פלישתים, וממדבר עד הנהר, כלומר, אבי ירדן זה חלק מארץ ישראל הגדולה, אבל למעשה לא ניתנה לישראל רשות להתנחל אלא בשיבת עמים, ולא בקרני, בזיק הדמוני. ומשה רבנו בפרשת דברים מעריך מסביר, הם אחינו, משפחתנו, בני לוט. אדום זה אחינו, ובני לוט זה אחיינינו.
ובכוונה לא רצינו לפגוע בהם. הם קיבלו נחלה, בינתיים הם התנחלו כאן, כל הם קיימים, אנחנו לא פוגעים בהם. לכן ישראל עקף אותם. על מה חשש בלק? אז מה אותו נוצרי עשה? הוא אומר שאנחנו יאפשר ברבות מואב, ברבות מואב, ברבות מואב. וזה גרם לבלק לחשוש פנים. ישר ברבות מואב שלא היו כבר מואבים, זה היה שטח של סיחון. זה היה בעבר חלק ברבות מואב. אבל עדיין השם נשאר, ברבות מואב, אבל זה בכלל לא היה מואב. זה היה ירדן יריחו, זה השטח של אמורי, ובלק ידע והכיר בזה. היה אשר עשה ישראל אמורי, באגו מואב. אז מה הוא חשש? הרי ישראל אמר פורש, אנחנו לא רוצים לפגוע בך. רבותיי, כאן יסוד אנטישמי בעולם. אין לנו שום עניין לפגוע באף גוי בעולם. אבל משאים אותנו שאנחנו פוגעים. אנחנו מותקפים, אנחנו הקורבנות. אבל הגויים, זאת אומרת, כאילו אנחנו תוקפים, והם הקורבן כמיכול. עד היום זאת השיטה המקובלת בעולם להאשים אותנו. מעולם לא רצינו לפגוע באף גוי בעולם. עם ישראל לא התקבל לאף עם אימפרטור, וכבשנו אימפריות. הגויים, כולם, האנגלים, הצרפתים, הגרמנים, הבלגים, אין עם באירופה שלא היה, לא כבש ארצות אחרות מעבר לים. עם ישראל מעולם לא רצה לקחת משהו שלו. וגם ארץ ישראל לא באנו להרוג אף אדם. הצענו להם שלום. גם לסיחון אורי הצענו שלום. צריך לעבור דרכו. רק לעבור לארץ המערבי. הוא סרב, יצא נגדנו. מה, על מה חשש בלק? הוא ידע את האמת. אין לו מה לחשוב. היה גם מואב. מה, פתאום, הגיעו להגיעה שאנחנו כאילו רוצים ללחך את עשר שדה כמו שור שמחסה את הכל. מה? אין לו טענה הייתה לו. שום טענה, שום סיבה לא הייתה לו. ושאם כך גסף בלעם, שיתלל אותנו. אחר כך עשה מה שעשה עם בנות מואב, בנות מדיין. הייתה סיבה לחשוש פנינו. לא, זאת שיטה האנטישמית. להאשים אותנו בדבר שהם אשמים, הגויים אשמים, בהתפשטויות, בהתפשטות אימפריאליסטית, בכיבוש זרים. אנחנו לא כובשים שום דבר זר, לא פוגעים באף אחד, באף אדם, שום פגוע. אבל הגויים מתוך שנאה עמוקה לעם ישראל, מעלילים על גדות דם. זאת שיטה עתיקה מאז יציאת מצרים. זאת אומרת, פרעה אמר, נלחם בנו ולם לארץ, הוא חשד בנו שאנחנו כאילו רוצים לחם בו, שקר הדבר, מי רצה לחם בפרעה, רוצים לצאת מצרים, זה הכל. עבודה עד היום, אנטישמיות בצורות שונות, משימה אותנו, כאילו יש לנו איזה כוונות, זדוניות, כביכול, כי אנחנו רוצים להרוס את אל-אקצה, כי אנחנו רוצים להשתלט על האסלאם. מי רוצה את אני? האסלאם לא מוכן להכיר ביהדות. היהדות רוצה לחלוט אותנו, יש למה שאני רואה אסלאם, אין לנו שום דענה אסלאם. נכון, זה דבר, החזון שבניית המדינת הבית הוא חזון, אז חזון שחית הימים, שיש שלום בעולם, נצלצת לתורה, בראשי בירושלים, חתיתוך אבותם ביתי, חנותיתם וזמירות, לא יישאי גוי גוי חרב, ומלחמה, אין לנו שום עניין לקח בכוח ולחם ממישהו. יום דוד המלך, את הר הבית, כבוד הרמה, קנה בכסף, הוא לא רוצה באיזה מתנה. הוא כבש את כל ארץ ישראל המורחבת, אבל את גורד הרב נער לא כבש. עד שהרב נער הציע לו, לתת מתנה, גם להתנגד, אמר, אני רוצה לשלם לך על זה. אבל מה אומרים היום? אנחנו עם כוונות זרות, מגמות, השתלטות, חורבן, הרס. רבותיי, בלעם בעל כוחו היה צריך להכיר בנו, שאין בנו שום מגמות כאלה חלילה. רצה לקלל, נמצא מברך.
כך בימינו נמצא השם, נקווה שהעולם כולו ישנה דעתו מתוך שנאה תבוא אהבה ותבוא הכרת האמת, שעם ישראל מביא רק ברכה לעולם ולא מביא שום כלילה, שום תקלה, שום רצון לפגוע במישהו, וכאן עם ישראל צריך להיות ברכה. עם ישראל בקרב נרבים כטל בית השם, כראים על ידי השם. עם ישראל רוצה להיות טל, המחיה, המעביר רק ברכה לעולם.